לחסידה שנודדת 12,000 קילומטרים לא חסרות הרפתקאות. טרקטור חורש תלמים, הנברנים בורחים חשופים, והציידים חוגגים. בחלק הדרומי של אפריקה, החסידה מבשרת את בוא הגשמים, באירופה את האביב. כחצי מיליון חסידות חולפות בשמי הארץ בסתיו ובאביב. אבל החסידה זקוקה לטרמיקה, שנוצרת רק מעל היבשה ורק במשך היום. הטרמיקה היא עמוד אוויר חם שמסתחרר ועולה למרום. החסידות פורסות כנפיים ועולות איתו בדעייה. את אסיה ואירופה לאפריקה.